שחר לזר מפנה את עצמו לשם. לזר עם הכניסה הזו משאיר כדור נהדר לסקי. מה נתניה מתכנן אותנו פה במהלך הזה? לזר לרובינסון, אליופ נהדר. שחר לזר, זה בוג. הופה, עולה לוי, ברח לו. עכשיו זה שניים מול שלושה, לזר טס את כל המגרש ומסיים את זה נהדר. מלכה מולו, יש שם הבדלי גובה, רואה את לזר, יופי של מהר זה כבר לא יהיה, אבל יצחק נקודות פריצקי אל תוך הצבע, יפה מה 22, זו הריצה. לזר רוצה עכשיו. נותן את עצמו לזריקה והחדירה שלו לא הולך לסל. פריצקי עם עוד נקוד. ושוב דיברנו על כך. חטיפה שם של פרסונס, רואה את לוטטי, משאיר ללזר! טוב, לייסדן, אייל שולמן וג'ימי הול, שחר לזר! פריצקי יזרוק, פריצקי זורק! שיחק שלושה משחקים בלבד, כי רוב הזמן הוא היה פצוע. שבר ביד אחת, ואחר כך שבר ביד השנייה. בינתיים שחר לזר מניח שתיים. לזר פנוי, אין לו הרבה זמן! ועד? ננסה להדביק שם את העבירה לרובינסון, מגיע שחר לזר מאחור! רואה דן מנגד עם 11 נקודות, זה בטח לא עוזר לו! תראו את המהלך הזה של שוהם גאט! טוב, ספקטור, על זה אנחנו מדברים, ירדנו. פריצקי מוציא את זה, לזר נכנס. והשלשה, כדור קשה לפרסונס, מאתר את לזר, חן, גיא, בסופו של דבר. לקנטי בצבע, רובינסון אליו. עיבוד כדור שמעלה, חטיפה של לזר שמוציא את המתפרצת לבוק. פרסונס, הכדור בחוץ, רובינסון מצליח ללקט, למצוא את שחר לזר, להתקפה הזו. הול, פרסונס, מגיע שם גאט,